דניאל עטר, יושב ראש קק"ל, שלום. שלום וברכה, אלכסנדרה. אז דני, אנחנו מדברים הרבה על התוכנית הזאת, תוכנית שנועדה להזרים כספים לפריפריה. איך היא מתקשרת למשבר הקורונה ולמצב הנוכחי? התוכנית הזו גובשה ללא שום קשר לקורונה, אנחנו כבר עובדים עליה יותר משנה, אז זה ברור שזה לא קשור. המשבר שהקורונה יצרה בעצם הפך להיות מאיץ לחשיבות של התוכנית הזו. כי תראי, אני עוקב אחרי כל מה שקורה בתקשורת ובכלל מה שקורה במדינה, תמיד אנחנו עוסקים באתמול ובשלשום, ולא עוסקים לא בהיום ובקושי במחר. אני אומר, הגיע הזמן של ממשלת ישראל תהיה תוכנית אסטרטגית של 5, 10, 15 ו-20 שנה קדימה, שמהתוכנית הזו כל פעולה שמבצעים היום תיגזר. תוכנית ישראל 2040 בעצם אמורה לעודד את העצירה של בריחה של צעירים עם מוחות טובים מהגליל והנגב למרכז הארץ, והנעה תהליך הפוך של אזרחים, משפחות צעירות ממרכז הארץ לגליל ולנגב. הגליל והנגב הם מנועי הצמיחה הכלכליים של מדינת ישראל, ואם הם מקדים אותם בתחומי ההייטק, הפוטק, האגריטק והסייבר, אלה עולמות תוכן. אבל בוא נודה באמת, דניאל, אתם הרי מדברים על זה כבר הרבה מאוד זמן, חודשים ארוכים כמו שאתה אומר, שנה, משהו מתקדם, הציבור באמת מתחיל להשתכנע, הממשלה משקיעה? בוודאי, קודם כל, הקמנו כבר מרכזי חדשנות, גם בכנרת, גם בבאר שבע, גם בעוטף עזה, בשדרות ובשער הנגב, גם בדימונה. אנחנו מקדמים את כל מה שקשור לרובע החדשנות, המודל של באר שבע, מקדמים אותו בערים נוספות, אזורי תעשייה, אזור תעשייה בר לב, ואזור תעשייה בעוטף עזה המשותף לשער הנגב ולשדרות. אנחנו עושים הרבה מאוד דברים שמתקדמים כל הזמן, אבל אין ספק שבמשבר הזה, כמו שהוא היום, אם מדינת ישראל תיקח את המודל הזה ותתחיל להשקיע בו, השקעה היום בחמש שנים הקרובות של 100 מיליארד שקלים בפיתוח תשתיות שהופכות את הגליל והנגב למנועי הצמיחה הכלכליים של מדינת ישראל. בעולם היהודי יש אלפי יהודים עם הון עצמי גדול מאוד שמוכנים מחר בבוקר להשקיע. כל מה שהם אומרים, תסירו לנו את הבירוקרטיה של מדינת ישראל. ראשי הרשויות כולם רתומים לעניין. יש גם שרי ממשלה שכבר משתפים פעולה עם התהליך הזה. המשבר הגדול הזה שפה נמצאים בו, המשבר הוא הזדמנות, המרה בתפיסת העולם של מדינת ישראל. זה מה זאת, להמיר את הנגב והגליל במקום אזורים שהם מתקשים לסיים את היום, להפוך אותם לשותפים מלאים לפגרים של המדינה הזאת, לתמיכה הכלכלית ולעתידה. במפות דני זה יפה, אבל למשל אחד ממנועי הצמיחה שאתם מדברים עליו, זה העברה באמת של אגף המודיעין לאותו בסיס בנגב, משהו שבאמת אמור להפריח מה שנקרא, לא את השממה, אבל לייצר יותר מקומות תעסוקה. אבל הנה אנחנו כבר שומעים את הקמפיין הזה מתוך אגף המודיעין וגם מתוך גורמים שונים, שמנסה מה שנקרא לתקוע את המהלך הזה. זה רע מאוד. אני בירכתי את בני גנץ, שר הביטחון וראש הממשלה החלופי, על ההחלטה שלו מיד עם כניסתו לתפקיד, לבצע את המעבר שלהם דרומה. זה יכול להיות מאיץ יוצא מן הכלל לכל התהליך הזה. אם יש בעיות שאנשים לא כל כך רוצים לעבור, בגלל שעדיין לא הסדירו את סוגיית הרכבת, שיפתרו את הבעיות האלה. זה מהלך אבל בוא נגיד את האמת, זה בסדר שבני גנץ מחליט על מהלך, אבל מדובר על אוכלוסיות, מה שנקרא במרכאות לא במרכאות חזקות, שיש להם נכסים ומקומות עבודה כבר מובטחים במרכז, וחברים, וברים וכולי. אין להם כל כך מוטיבציה לעבור לדרום, לצערנו. לרובם המכריע, אם יפתרו בעיות נקודתיות קטנות והן ברות פתרון, הם יבצעו את המעבר הזה, גם אם חלקם ייסעו בבוקר ויחזרו בערב בנסיעה של רכבת של 35 או 40 דקות, את זה צריך לפתור. מדינת ישראל כבר 10 שנים לא פותרת את הבעיה הזו, בגלל זה פתחתי את דבריי בזה שאמרתי שכל פעולה היום צריכה להיות חלק מתוכנית אסטרטגית של שינוי פני החברה הישראלית. תהליך דמוגרפי כל כך עמוק של הבאת 500,000 תושבים חדשים לגליל ומיליון תושבים חדשים לנגב, של ליבת העשייה שלהם במעגלים הפנימיים והחיצוניים, הם עולם ההייטק והדברים הנוספים לעולמות ההייטק האלה, זה תהליך שמאז קום המדינה, מדינת ישראל לא אתגרה את עצמה בצורה כל כך דרמטית, על מנת לשנות את פני החברה ואת החלוקה והאיזונים בין השכבות ובין האזורים הגיאוגרפיים של מדינת ישראל. זו הזדמנות, בדיוק בשביל זה יש ממשלה, וכל מה שאני אומר,
יש כוחות טובים בממשלה, גם מימין וגם משמאל. תפסיקו לריב, תראו את טובת המדינה לנגד עיניכם, תבצעו את הפעולות הנדרשות, תקחו לעצמכם שנה לעשות רק למען המדינה ולמען התושבים, ותחזרו בעוד שנה למריבות של הפוליטיקה הקטנה שיכולה רק לחרב אותנו. אני לא מעלה על דעתי שמישהו באמת בצמרת המדינה חושב אפילו ברצינות להכניס אותנו תוך 3-4-5 חודשים למערכת בחירות נוספת, להשקיע מיליארדים על דבר שלא נותן שום דבר לאף אחד, והתוצאות כמעט ידועות מראש. תפסיקו לריב, יש לכם הרבה יותר מהמשותף, תייצרו שיתופי פעולה, תקשיבו לעצמכם, תקשיבו לאזרחים, המצוקות רק התעצמו בחודשים האחרונים, אין שום סיבה שלא יהיה שיתוף פעולה כזה, שמייצר תפיסה חברתית, כלכלית אחרת במדינה, ואז גם הבעיה של פיזור האוכלוסין תסתייע להתפשטות של הקורונה. דני עטר, תודה רבה על הדברים האלה. תודה רבה.